הנה ההתחלה של הפועל חיפה, כדור מצוין, אבו קראדי בעיטה לתוך הרחבה, האם זה נכנס פנימה? כן! שער עצמי! 1-0 להפועל חיפה! שתי דקות במשחק, ואדי גוטליב, הבחור הכי מאוכזב כאן, הכי מתוסכל כאן, הכדור פוגע בו ונכנס אל הרשת, 1-0 לאדומים שחורים. הכדור פוגע בו ונכנס אל הרשת, 1-0 לאדומים שחורים.